בעיקרון אנחנו מאוד אוהבים לאכול, וזה רוב מה שמניע אותנו. כמו רוב בני האדם, אבל אצלנו זה טיפה כזה סטפ למעלה, סטפ למעלה, סטפ למעלה. Hungry bitches on our hands. Okay. אז לא נראה לי שרני הייתה מעודכנת על כמות האוכל שהולך לפקוד את קיבתה. Basically, you're all juicy, fat, hog beef. Calm down with how much you eat. Ordered your shit, and you were all up all about it. Wow, I can't speak, I'm hot. Oh no. Oh no. בוקר שבה ישגב האביס אותנו, כאילו, זה הארוחה האחרונה בעולם, לא בטורונטו. אח של וולברין היה המלצר שלנו, היה רק כמו ליב שרייבר. אנחנו נעשה דבר כזה. We're gonna do the Reese's pears, bacon and maple salted caramel, French toast flour. ישגב הזמין את כל התפריט. זה היה רק הסטאק או פנקייקס. אנחנו מאוד אוהבים לאכול. אוקיי, ביפאפ! Let's go! Wake up! You're about to eat literal baby ass for dessert. Are you ready for this? To the butt pancakes! Like crazy bubble ass fluffy shit, and they're gonna flip it and it's gonna be like a little pillow. The last time I was in Toronto, I went downtown to get Japanese souffle pancakes. I waited an hour and a half. That's the shit. And I didn't eat them in the end. I didn't even get to the end. Do you understand? You owe me souffle pancakes, bitch. אני לא הלכתי איתם לאכול את הסופלה. זה נראה לי מגוחך, זה סתם קמח, ביצים, סוכר, זה נראה לי אידיוטי. אני חושב שאני שורף את זה, זה שעות. אני בקטע של כושר, דברים בריאים, של אבטיח, פירות יער מעולים בקנדה. היה שם איש שעמד איזה שעה וצילם את הפנקייקים שלו, זה היה הדבר הכי מוזר שראיתי. הוא לא הפסיק. עוד. כאילו, הגענו, הזמנו, סיימנו, הזמנו שוב. אכלנו, הלכנו, חזרנו, הבן אדם עומד, מצלם, מצלם, לא אוכל. זה היה הכי מוזר בעולם. אני חייב להגיד שעם כל האוכל המטורף כאילו בטורונטו, גולת הכותרת הייתה טים הורטון. הוא פשוט פתוח כל הזמן. הוא היה שם בשבילנו, כשהיינו צריכים אותו. הוא לגמרי היה בשבילנו כשהיינו צריכים אותו. וזה מה שאני מחפש. במקום שמוכר דונלדס. במסעדה. היה להם זה עם המייפל. דונלדס? כן. כן. אבל בציפוי מייפל. מייפל גלייז. מייפל גלייז, נכון. זה היה ממש סופגניה. נכון. אני הכי אהבתי את זה. ונכנסה פיצה לאולפן. אנחנו בסופו של דבר מה שקרה זה שרצינו לצלם כלי. אז עכשיו אמרנו בוא נצלם משהו עם כזה דרון. ואי אפשר להטיס דרון בטורונטו. לא. מה הבא אחרי דרון? מסוק. מסוק. דרון עם אנשים בפנים. וזהו, ויצא נראה לי אחלה קליפ. להגיד לכם שהוא שווה את כל הכסף שהוא עלה? כן,